היום למעשה בלילה מתחיל בספירת העומר השבוע של היסוד. אז קצת נדבר על באופן כללי מה זה ספירת העומר, מה התכלית, מה העבודה של ספירת העומר, ונשתדל להתמקד בפרט בעבודה של היסוד. בסידורים אנחנו רואים שלמעשה זה שבעה שבועות של ספירת העומר. זה מתחיל מהיום הראשון של חול המועד פסח עד חג שבועות, זה יוצא בדיוק 49 ימים. ה-49 ימים האלה בסידורים אנחנו רואים שמחלקים אותם. השבוע הראשון של ספירת העומר, שזה בעצם יוצא חול המועד פסח, זה כנגד החסד, לאחר מכן כנגד הגבורה, כנגד התפארת, הנצח, ההוד, והיום אנחנו נכנסים לשבוע השישי, שזה שבוע היסוד. השבוע האחרון זה השבוע של המלכות. בסידורים, למעשה בכל הסידורים, זה כבר מודפס, ברגע שסופרים, למשל אתמול, אני לא רוצה להגיד את הספירה של היום, כי עוד לא ספרנו, אם אני אומר את זה כבר אני לא יכול לספור. אז אתמול שהיה 35 יום לעומר, זה היה כנגד המלכות שבהוד. זאת אומרת, כעיקרון כנגד ההוד. מה זה המושגים האלה למעשה? מה זה המושגים של חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, שאנחנו רואים שבמטבע של הברכה... למה להגיד הראשונות אנחנו לא עוזרים? מה? אוקיי. אז בסדר גמור. בסדר גמור. אז למעשה, אז אנחנו רואים ש... שחילקו, המקור של החלוקה הזאת זה למעשה רבנו ארי, בשאר הכוונות, משם המקור של החלוקה של המידות האלה ושל הספירות. היסוד של הדבר למעשה, שספירת העומר, קודם כל זה ימים מאוד קדושים, ימים מאוד מאוד גבוהים מבחינה רוחנית, ו... ידוע שהרי לא מסתפרים בימים האלה. עכשיו, מה הסיבה שלא מסתפרים בימים האלה? מה הסיבה? הרי אנחנו רואים שבדרך כלל עד מתי לא מסתפרים? על פי רוב עד מתי לא מסתפרים? עד ל"ג בעומר. לאחר מכן, לכאורה, מותר להסתפר, נכון? על פי ההלכה מותר להסתפר אחרי ל"ג בעומר. אבל רבנו ארי מאוד מאוד החמיר עד ערב חג שבועות לא להסתפר. אז שואלים, מדוע? כי אחרי ל"ג בעומר כבר אין את הימים של האבלות שמתו תלמידי רבי זה. שמתו התלמידים, עד ל"ג בעומר יש אבלות על ה-24,000 תלמידים של רבי עקיבא שמתו. לאחר מכן כבר אין לנו כבר את האבלות הזאת. אז למה רבנו ארי החמיר שלא להסתפר עד ערב חג שבועות? בחומרה גדולה מאוד. מאוד מאוד החמיר בזה. עכשיו, לפי ההלכה מותר להסתפר, אין איסור להסתפר. על פי הסוד, אז למעשה היום הרבה חסידיות גם קיבלו על עצמם את זה. הרבה התחילו לנהוג בזה, אבל זה על פי הסוד, זה לא על פי ההלכה. זאת אומרת, אדם לא חייב לנהוג בזה, שלא להסתפר עד ערב חג שבועות. אבל רבנו ארי מאוד החמיר. אז מסביר רבנו ארי שהעניין של התספורת זה לא בגלל האבלות. הסיבה של התספורת זה לא בגלל אבלות, הסיבה של התספורת היא מאוד מאוד בגלל קדושת הימים. להסתפר זה פוגם בקדושת הימים, ויש בזה פירוט והסבר מאוד עמוק בנקודה הזאת. איפה מצאנו עוד שיש איסור להסתפר? מה? חוץ מאבלות, נכון? חוץ מאבלות. מה? חול המועד. כן, אז אני אבין, כן, אתם צודקים, זה סביב האבלות, סביב נקודת האבלות או קדושת המועד. התקראנו למשהו אחר. בתורה, איפה מצאנו? מה? נזיר. סליחה? נזיר. נזיר, נכון? נזיר. עכשיו, למה נזיר לא יכול להסתפר? מה הבעיה שיסתפר? שיראה טוב, מה הבעיה? אז רבנו ארי מסביר שיש סוד גדול שנזיר אסור לו להסתפר, כי הוא, ברגע שאדם קיבל לעצמו נזירות הוא עלה למקום רוחני מאוד גבוה, ובמקום הרוחני הגבוה אסור להסתפר. אומר רבנו ארי, גם בחול המועד אנחנו עולים למקום הזה, לכן אסור להסתפר. זה הסיבה שלא מסתפרים. על כל פנים, אמרנו את זה רק כדי קצת לראות שהימים האלה זה ימים עם קדושה מאוד גבוהה, הימים האלה, ויש כלל שהזכרנו את זה כמה פעמים, שקדושת השנה, אנחנו כמו רכבת שנוסעים ממקום למקום מבחינת הקדושה,
אז לכל זמן, לכל זמן יש את ההשפעה הרוחנית שלו, ואת העבודה הרוחנית שהיא כנגד ההשפעה, כנגד ההשפעה הרוחנית שלו. אחד הימים, אחד התקופות הכי חשובות בשנה, במעגל השנה, זה העניין של ימי העומר. העניין של ימי העומר. מה העבודה של ימי העומר? מבחינה רוחנית אמרנו דוגמה שזה, יש בזה קדושה מאוד גבוהה. לכן אסור להסתפר. מה שלא, כמו שאמרנו, מי שלא שמע, שנמנעים מלהסתפר לא בגלל אבלות, לפי רבנו ארי, לא בגלל אבלות לא מסתפרים בימי העומר. בגלל הקדושה הגבוהה שמתגלית בימי העומר, לכן לא מסתפרים. זה, הזכירו נכון שזה, זה כ, מאותה סיבה של נזיר אסור להסתפר. מה? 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 זה כמה יסוד המלכות, הסיבה הזאת, או מהעוד גם כסיבה של הערב? לא, כל ימי העומר. כל ימי העומר. רק בנוספה עוד סיבה, ב-32 ימים הראשונים, או 33 ימים הראשונים, נוספה עוד סיבה שזה אבלות. אבל מבחינת הסוד, לפי רבנו ארי, כל ימי העומר אסור להסתפר בגלל הנקודה הזאת, שעלו למקום מאוד גבוה. זה אותו מקום של נזיר, הבחינה הזאת. מהי העבודה המיוחדת של ימי, זה אמרנו רק כדי קצת להראות, לחדד את קדושת הימים. אבל מה בעצם התכלית של הימים האלה? כמו שאמרנו, זה יסוד מאוד גדול. כל זמן בשנה יש את הבחינה של העבודה המיוחדת שלו. זה שפע אחר. אז בדרך כלל אנחנו לא מרגישים את זה, אבל קצת, אם מתבוננים, אפשר לשים לב שהתקופות מאוד מאוד משתנות. למשל, העבודה של ראש השנה, כמה היא שונה מהעבודה של פסח. זה מציאות אחרת לגמרי, העבודה של פסח. חג שבועות, יום כיפור, סוכות, חנוכה, פורים, אנחנו רואים, זה תקופה, זה מלשון, המושג תקופה, השורש של המילה תקופה זה מהיקף, זה היקף השנה. תקופת השנה זה היקף השנה, שאנחנו כל פעם נוסעים, בעצם אנחנו, יש כזה לשון במפרשים, כמו שאנחנו עושים ברכבת לאורך השנה, וכל פעם פוגשים תחנה אחרת. הזמן זה מציאות, הזמן יוצרת מציאות. המציאות של ימי העומר, יש בה חשיבות מאוד גדולה, ולמעשה היא כמעט עיקר עבודתנו בעולם הזה, זה כנגד העבודה של ימי העומר. העבודה של השפע שיורד בימי העומר, זה מגלה ומרמז על העבודה שלנו בעצם כל החיים. מה הנקודה של ימי העומר? ימי העומר הם נמצאים למעשה נתחמים, זאת אומרת, מתחילים מיד אחרי היום טוב הראשון של פסח, ומסתיימים היום האחרון ערב חג שבועות. זאת אומרת, הם למעשה בין פסח לשבועות הימים האלה. אז אם אנחנו נסתכל לפי זה, שיש שלושה שלבים. יש שלב אחד שזה נקרא פסח, שלב ספירת העומר ועניין של שבועות. זה השלושה שלבים, פסח, עומר ושבועות. ואם נסתכל, פסח זה, בבחינה הזאת, הפסח זה יום אחד. אם ניקח שעיקר הפסח זה ביום הראשון, אז השפע של הפסח, אז זה ביום הראשון. אז אם אנחנו לוקחים הפסח, השלב של הפסח זה יום אחד. השלב של חג שבועות זה גם יום אחד. ואילו העומר זה 49 ימים, זה פי 49 מבחינת הזמן. זה רק מלמד אותנו עד כמה העבודה היא כללית וחשובה בימי העומר. שלמעשה, מה העבודה של העומר? נראה את המערכת בכללה, פסח, עומר, שבועות. פסח למעשה זה לעזור לאדם לצאת ממצרים. מה זה מצרים? מה מרמז מצרים באופן כללי? כי יציאת מצרים מרמזת על כל העבודה שלנו, כל הדורות לכל אחד ואחד. מצרים זה מלשון מיצרים. מיצרים זה גבולות. זה שהגבילו וסגרו את האדם, היצר רע, סגר את האדם במקום מסוים, והקדוש ברוך הוא עוזר לנו לצאת מהמקום הזה. למה? כי אין אפשרות, האדם לא יכול בכוח עצמו לצאת ממצרים. עם הפרטית שלו. לכל אדם יש מצרים, והאדם בשום פנים ואופן לא יכול לצאת. בכוח עצמו הוא לא יכול. בלי שיסייעו לו משמיים, אדם לא יכול. הכוח של מצרים זה, בכללות, זה כוח הדמיון. עכשיו, כוח הדמיון, המדמה, זה מה שרבנו קורא לזה, המדמה, זה כוח לא פשוט, המדמה. מחטא אדם הראשון, והוספנו על זה עוד קצת במשך הזמן, אנחנו מאוד קשורים עם הדמיון הזה. הדמיון הזה הוא מאוד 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 חזק ועוצמתי בתוכנו, ובעצם אותו אנחנו מבררים.
פעם אמרנו דוגמה, רק קצת לקרב, להבין מה זה, עד כמה חזק כוח הדמיון, להוריד את זה אלינו, שאם אדם ברוך השם שומר תורה מצוות, חוזר בתשובה, מאמין בקדוש ברוך הוא, בפרט מתפלל, שחרית, מנחה, ערבית, אומר תיקון הכללי, אם הוא יכול, נוסע לרבנו, מאמין בקדוש ברוך הוא, לא מאמין בקדוש ברוך הוא? ודאי שכן. עכשיו, כשיש אמונה בקדוש ברוך הוא, יש כוח אחר מבלעדיו? מה אנחנו אומרים? אין עוד מלבדו. עכשיו, מי שאלו אותנו את השאלה? מישהו יכול לעשות משהו בכל הבריאה כולה, בלי השם, בלי כוח השם? ברור שלא. אין זה. השם אחד, הוא עושה ומהווה ומעציל ובורא ויוצר את כל העולמות. בוודאי שאין עוד מלבדו. אז בתפילת הנעילה, שאנחנו מאמינים שעכשיו חותמים אותנו לכל החיים, זה, לכל זה, יש לנו אולי, אם אנחנו זוכרים, אנחנו מרגישים קצת עירה. זוכרים להרגיש עירה בתפילת הנעילה. למה? כי עכשיו אנחנו, בורא עולם, חותם אותנו. בעזרת השם, את כולם לחיים טובים, אבל עכשיו זה הזמן החתם, מרגישים איזו התעוררות של עירה. בוא נשווה את העירה הזאת של תפילת נעילה ביום הכיפורים, לעירה שאנחנו נרגיש אם אנחנו נפגוש בשעה 2 בלילה בסמטה חשוכה, שתי דוברמנים בגובה של מטר, רצים אלינו נופחים. עכשיו, ממי נפחד יותר? מהקדוש ברוך הוא בתפילת נעילה או משתי כלבים בשתיים בלילה? מה זאת אומרת? הבן אדם, פה זה בלבל, אבל אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. ברגע שאף אחד לא יעבוד בניסיון הזה, יראה שתי דוברמנים רצים אליו בשתיים בלילה, מי יגיד שמה ישראל? מי יספיק להגיד שמה ישראל ברגע שיהיה את המצב הזה? אז איך זה יכול להיות? האם אפשר ללמוד מפה שאנחנו מפחדים מדוברמנים יותר משהו מהקדוש ברוך הוא? אפשר להגיד כזה דבר? אז באמת, באמת, מה הסיבה שאנחנו מרגישים בלב כזה תחושות עוצמתיות שלא, שאף אחד לא יעבור את זה? אני אפגש בשתי דוברמנים, ומצד שני, תפילת נעילה, ראש השנה, גוזרים עלינו, חותמים אותנו. הלוואי שנרגיש אחד חלקי אלף מהיראה מדוברמנים, הלוואי שנרגיש את זה בראש השנה, במתי שדנים אותנו. הלוואי שנזכה להגיד זה. מי שמרגיש ככה, זה מצדיקי הדור להרגיש ככה. אז איך זה יכול להיות? מה הסיבה שאנחנו באמת, אנחנו רואים, ההרגשות של הלב כביכול מנותקים בכלל מהאמונה? זה שני מישורים לגמרי שונים. אז זה למעשה דוגמה לכוח המדמה. כוח המדמה, זאת אומרת, ההרגשה שהעולם הזה הוא מציאותי, קיים בכל הבחינות, הוא כל כך עוצמתי ומושרש בתוכנו, ואילו מה, איפה בורא עולם הוא נמצא? אני מאמין בבורא עולם. יש כיסא הכבוד בעולם הבריאה, בחל קודש הקודשים, יש כיסא הכבוד. טוב, כמה אתה מחובר עם כיסא הכבוד, עם ההשגרה של הקדוש ברוך הוא? אדם אומר, תשמע, בסדר, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני מתפלל, שחרית מנחה ערבית. אנחנו רואים שבבחינה של ההרגש הפנימי שלנו, כמה הקדוש ברוך הוא רחוק מאיתנו, וכמה כלב קרוב אלינו. להפעיל את הרגשות שלנו. אז הרמח"ל מסביר, בספר אדיר במרום, הוא מסביר שזה כוח המדמה שנכנס בנשמות מחטא אדם הראשון, שהעולם הזה כל כך מורגש אצלנו, ואילו האמונה בקדוש ברוך הוא, מבחינת ההרגש, להרגיש, לחוות את זה, כל כך רחוק מאיתנו. זה אחד הבחינות שנקרא בירור המדמה. עכשיו, ההתקשרות שלנו עם המדמה היא כל כך חזקה, וזה למעשה מצרים. המושג הזה של כוח המדמה שבתוכנו, זה מצרים הפרטית, הפנימית שבכל אחד ואחד מאיתנו. וכשאדם נמצא בתוך זה, אין מציאות שאדם יכול להתנתק מזה. אי אפשר, זה כבלים כל כך עוצמתיים שאף אחד לא יכול לצאת ממצרים הפרטית שלו. הכוונה, מההתקשרות הרגשית, התאוות, הרצונות שיש לו בעולם הזה, אם הקדוש ברוך הוא לא מסייע, אף אחד לא יכול לצאת ממצרים הפרטית שלו. לכן, בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא יכולים, כמו שעם ישראל גם לא יכל לצאת ממצרים, ואתם לא יכולים לצאת ממצרים. לכן, יש בחינה שנקראת, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלך,
ברח אני ולא שרף אני השם. בורא עולם זה בבחינת מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, הכוונה יש סיוע בהתערות הדלעילה, אור גדול מלמעלה, אור הגדול ועצום מלמעלה יורד לאדם עצמו, זה מתקבל בדרך כלל בתוך הלב והמוח ובכל הבחינה של האדם, זה מתגלה. כשזה מתגלה, אדם יהודי יודע בפשטות שיש בורא לעולם. כל יהודי. הפשטות שלנו זה, בוודאי שאנחנו יודעים שיש בורא לעולם. האדם אומר, אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא. בסדר, אתה מבולבל עכשיו עם כמה עוגות גבינה, שניצלים שאתה רוצה לאכול. אתה לא יודע, יש קשרות, אין קשרות, אין בורא לעולם. ככה פותרים את הבעיה. ברגע שיש איזה גלידה שמאוד מאוד רוצים לאכול אותה, ואין לה קשרות, אז מה האדם יעשה? הוא אומר, אני רוצה מאוד לאכול אותה, אבל איזה קשרות, מה עושים? למה? אבל איך אתה אוכל? אז האדם אומר, שם האדם מגיע לכפירה, אז הוא אומר לו, אין בורא לעולם, הוא אוכל גלידה. אין בורא לעולם, אז אין קשרות, אז הוא אוכל את הגלידה. הרבה פעמים אחרי שהוא אוכל את הגלידה, לא אכפת לו להתחיל לדון בחזרה אם יש בורא לעולם. רק אל תפריע לי לאכול את הגלידה. אדם רוצה את התאוות שלו, רוצה את התענוגים של העולם הזה, אם זה לא מותר על פי ההלכה. מזיזים הצידה רגע את הקדוש ברוך הוא, אז יש כאלה שיזיזו אותו לאורך תקופה, יש אפילו שמזיזים אותו לכמה דקות, שעה, שעתיים, וחוזרים, אין שום בעיה. בשורש יהודי מרגיש כל כך קרוב לקדוש ברוך הוא שהוא יכול להגיד לו בפנימיות הנשמה, בורא עולם, אל תשגיח עכשיו על המציאות הזאת, עזוב את המציאות הזאת, תן לי להתנהל לי איך שאני רוצה, כשיהיה לי נוח אני מחזיר אותך לתעודה. זה יש כזאת מבחינה פנימית. אבל על כל פנים, זה המצרים, המצרים זה עומק ועוצמת ההתחברות שלנו עם העולם הזה. אנחנו אוהבים את העולם הזה, אנחנו מפחדים מהעולם הזה, אנחנו מתרגשים מהעולם הזה, אנחנו כולנו בהתפעלות כל הזמן סביב מציאות של העולם הזה. מההתחברות הזאת הרמח"ל כותב, היא כל כך פנימית עד שאין באפשרות האדם בכלל לצאת מזה. אין שום אפשרות שאדם בכוחות עצמו יצא מהמקום הזה. לכן יש הנהגה, שזה למעשה ההנהגה שנקראת פסח. למה זה נקרא פסח? כי זה התגלה. גם זה לשון לפסוח, לדלג, לקפוץ. על מה? על המדרגות ועל הסדר הרגיל. והקדוש ברוך הוא, בבחינה שההנהגה שנקראת הנהגת הפסח, שזה יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא מצד עצמו. הוא לא מחפש עכשיו, זאת אומרת, בזמן הזה זה לא שעל האדם יש איזה זכות, אלא סודות ההנהגה, סודות הנהגת הנשמות, הקדוש ברוך הוא פשוט מתגלה לנשמה. עכשיו ברגע שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנשמה, כל יהודי יודע מיד שיש בורא לעולם. זה סתם בלבולים כאלה של שמאל, ימין, לא משנה, סתם בלבולים. אין כזה דבר שיהודי לא יודע בצורה פשוטה, פשוטה הכוונה ברור. כמו שאדם יודע שיש שמש, גם שיש לילה, הוא יודע שיש שמש, זה נקרא ידיעה פשוטה, ודאי שיש בורא לעולם. הפשטות הזאת, האור הגדול הזה מתגלה בתוך מצרים. בתוך מצרים, בתוך המצרים של האדם. ברגע שזה מתגלה, האדם מיד רץ אחרי השכינה, מיד רץ אחרי האור של השם. מדוע? כי העולם הזה הוא מפתה, המדמה הוא מפתה אותנו, ועל ידי הפיתוי הזה הוא גם קושר אותנו לעולם הזה, הוא קושר אותנו. זה השערי תאומה, זה נקרא מידת ההתקשרות של נפש האדם עם הדמיונות של העולם הזה. וכמו שאמרנו, זה מאוד מאוד חזק, מאוד עוצמתי. ברגע שיש גילוי שכינה, הכל מתבטל, כי כל הבריאה מתבטלת לאור השם, ואז אין לאדם שום התקשרות, אין לו שום דבר. לכן בדור שלנו, ברוך השם, זה עיקר ההנהגה, זה למעשה יציאת מצרים. אנחנו שם נמצאים בתוך עיצומה של יציאת מצרים. מה היציאת מצרים של הדור שלנו? התשובה. כל בעל תשובה חייב להיות שהוא חזר בתשובה בעקבות גילוי של אור אלוקי מאוד מאוד גבוה בתוך הנשמה שלו, ואז הוא יודע, יש בעל הבית לעולם, יש בורא לעולם. בדרך כלל בעלי תשובה לא באים לזה, כשהם מקבלים את האור הראשון, הם לא באים ואומרים, תוכיח לי שיש את הקדוש ברוך הוא. בדרך כלל מה הם אומרים? יש כאלה, אבל זה מעטים, הרוב מה הם אומרים? תגיד לי מה צריך לעשות, יש בורא לעולם, יש מלך לעולם, רק תסביר לי מה אני צריך לעשות כדי להתחבר אליו. עכשיו, ברגע שזה מתגלה, על זה נאמר, אין חושך נסתר ממנו. מה הכוונה? לא משנה איפה האדם נמצא, זה לא משנה באיזה שיגעון האדם הגיע, לא משנה כמה שערי תומה האדם התחבר, השכינה מתגלית, מבטלת את הכל.
זה מבחינת משכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך הדרב. האדם, הנשמה של האדם מניעה אותו, הוא רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. עכשיו הוא יצא מהמקום הכי משוגע, הכי משוגע והכי נסתר, בהסתרה הכי גדולה, הסתרה בתוך הסתרה, מתגלה האור, אין כזה דבר. זה הכל מתבטל, בכלל המקום לא, אין לו שום מציאות לדבר הזה. ואז בעצם הקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל. ככה זה היה יציאת מצרים. בבחינה הזאת זה היה יציאת מצרים. ולמעשה, כשאנחנו מתבוננים בזה, יש בזה כמובן דבר נפלא, דבר גדול מאוד, שזה נותן לנו את הבחינה של הגאולה, אנחנו יכולים לצאת ממצרים. אבל יש בזה גם בחינה מסוימת חסרון. מה החסרון? שכל המהלך הזה, למעשה, זה מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. ואין פה עבודה של האדם. האדם, במציאות הזאת, אין עבודה של האדם. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא מריץ אותנו. הקדוש ברוך הוא מתגלה בלב של האדם היהודי. מי יישאר בכפירה? זה השמחה הכי גדולה, זה התענוג הכי גדול, זה הנועם הכי גדול. האדם אז רואה שכל העולם הזה זה הבל הבלים, כשיש את ההתגלות. אז החסרון הזה הוא חסרון גדול מצד שהקדוש ברוך הוא רוצה את עבודתנו. הוא רוצה שאנחנו נעבוד אותו. בורא העולם, כל תכלית הבריאה, עד העולם שלנו, עד עולם העשייה, זה כדי שנשמות ישראל יעבדו אותו מתוך המציאות הזאת, מתוך המקום הזה. לכן, האור הזה חייב להסתלק. הוא חייב להסתלק, ולמעשה ביציאת מצרים, כתוב בשאר הכוונות, שבזמן יציאת מצרים, כמה זמן יהיה האור הגדול הזה? בדיוק יממה. זה היה, יציאת מצרים היה בתת וב בניסן, זה התחיל כמובן מהלילה, היה קורבן פסח באותו הדור, מכת בחורות באמצע הלילה, בבוקר יצאו, ולמעשה כששקעה החמה של תת וב בניסן, של יציאת מצרים, עם ישראל כבר התחיל לצאת ממצרים, היו בתנועה כבר, האור הזה הסתלק, האור הגדול הזה נעלם, אבל הוא לא נעלם לגמרי, אלא הוא נשאר בבחינת רשימו. בבחינת רשימו, ככה זה נקרא, רשימו מלשון רושם. רושם של האור הגדול הזה נשאר בעם ישראל, וזה למעשה, העניין הזה של הרשימו, הוא יסוד כל העבודה שלנו בעולם הזה. דווקא מציאות הרשימו, זה כל העבודה שלנו, התשובה, ההתחזקות שלנו, הניסיון שלנו, ההתמודדות שלנו, זה נקרא בסוד הרשימו. מדוע בסוד הרשימו? אם אין בכלל אור, אין עבודה. אדם במצרים, הוא נמצא בדמיון שלו. מה יוציא אותו מהדמיונות שלו? אם אין אור. כשיש אור, כשיש את העצם האור, גם אין עבודה. למה אין עבודה? בורא עולם, הוא עושה לנו את הכל, הוא לוקח אותנו. הוא מביא אותנו, הוא מקרב אותנו. ורגע זה דבר שאדם לא ירוץ אחרי הקדוש ברוך הוא שיתגלה עצם האור. אין מציאות כזאת. זה בכלל לא משנה מי ומה ואיפה האדם נמצא. מתי יש לנו אפשרות בעצם לעבוד אותו בסוד הרשימו? קצת להבין למה בסוד הרשימו יש את העבודה. המסביר רבנו ארי, כשאדם מקבל את האור הגדול, באמת היצר הרע, אנחנו לא יודעים את זה. זה לא דברים שאנחנו יודעים. הוא מפחד מהאור הזה. לכן, כשאדם מקבל אור רוחני, אור של אהבת השם, יראת השם, דבקות, היצר הרע, אנחנו רואים, היצר הרע לא מטריד אותנו בימים האלה. גם מאדם שיש לו ניסיונות בכעס, או במידות, או בתאוות, בימים האלה שמאיר אור רוחני גדול, היצר הרע לא מטריד אותו. למה? הוא מפחד מהאור הזה. הוא לא יכול לסבול את האור הזה, היצר הרע. אז הוא מסתלק. כאשר האור מסתלק ונשאר הרשימו, היצר הרע יכול לחזור לזירה. הוא חוזר לזירה, ואז מתחילה המלחמה וההתמודדות איתו. אבל מה נותן לנו כוח להתמודד איתו? הרשימו. עכשיו, מה זה בעצם הרשימו? מה ההבדל בין עצם האור שמאיר לבין הרשימו של האור? כשעצם האור מאיר, אדם, כשמתי שעצמות האור מאירה, אדם מרגיש אז אהבה ויראה ודבקות בקדוש ברוך הוא בהרגשה אמיתית מוחשית קיימת. זאת אומרת, הוא מרגיש את זה בתוכו. עכשיו הוא נמצא עכשיו בגן עדן. זה הערה של גן עדן מגיע לו. כאשר האור מסתלק ונשאר הרשימו, הבחינה הזאת זה הכוונה שעכשיו אדם לא מרגיש את אהבת השם בתוכו. הוא לא מרגיש את יראת השם בתוכו. מה כן נשאר לו? הוא זוכר שיש כזה דבר.
זה סוד הרשימו. סוד הרשימו זה, האדם לא מרגיש עכשיו את אהבת השם, אבל הוא זוכר שיש מציאות כזאת שנקראת אהבת השם. למעשה, עצמות האור זה גן עדן. זה באמת נמשך מגן עדן. יש נקבים שמדי פעם בפעם נמשך אור מגן עדן. ככה כתוב בספרים הקדושים, הרמח"ל כותב את זה ועוד, מביאים את זה. נמשך משם אור. אז אדם מקבל, לנו מספיק טיפת אור, רק טיפת אוויר. מגן עדן, אנחנו בגן עדן מבחינתנו. מה? קשור למים העליונים. אז כשיש הערה כזאת, אז האדם באמת בגן עדן. אבל מה קורה כשזה מסתלק ונשאר הרשימו? אדם לא שם, אדם חזר לעולם הזה, חזר לעולם העשייה, הוא נמצא פה עם כל ההתמודדויות, כל הדמיונות חוזרים למקומם, כי היצר הרע לא מתייאש. עד שלא ישחטו אותו, הוא לא מתייאש, הוא ברסלבר מקיים בפשטות, במסירות נפש, אין שום ייאוש בעולם כלל. היצר הרע, אז מה שהיה מתייאש, אבל אנחנו רואים, הוא לא מתייאש, כבר ניסיון מראה לנו שהוא לא מתייאש, אז הוא חוזר. אבל מה נותן לנו כוח להתמודד? שאנחנו זוכרים שיש מדרגה כזאת. זאת אומרת, אנחנו לא מרגישים אותה, אנחנו לא חווים אותה עכשיו ברגע זה, אנחנו זוכרים שיש מקום כזה שנקרא אוויר הדגן עדן, שזה אהבה, עירה, גילוי שכינה בתוך האדם. הזיכרון הזה הוא נותן לנו כוח להתמודד עם היצר הרע. היצר הרע חוזר עם כל הפיתויים שלו, עם כל הדמיונות שלו, והוא חוזר, ולאדרבה, בתקופה שהוא התרחק, אז הוא בכלל לא, לפעמים שהיצר הרע מתרחק מהאדם, בגלל שיש איזה גילוי של האור, אדם בטוח שהוא כבר התפטר מהיצר הרע. אז מישהו בא ואמר לי, ברוך השם שנפטרתי מהיצר הרע. אמרתי לו, איך קרה, איך זה קרה? הוא אמר, שמע, כבר 5 ימים הוא לא מטריד אותי. אז אמרתי לו, אתה רוצה שאני אגלה לך איפה הוא נמצא? אמר לי, לא אכפת לי איפה הוא נמצא. רק שאני התפטרתי ולא, הוא לא מעניין אותי, כך שאני התפטרתי ולא. אז אמרתי לו, לא, כדי שתבין שלמה לא התפטרת ממנו, אני אגלה לך איפה הוא נמצא. אמר לי, טוב, אז תגלה לי. אמרתי לו, בשכונה ליד יש מכון ללחימה, לאגרוף תאילנדי. הוא הלך ללמוד שם שיטות חדשות, עוד מעט הוא חוזר אליך עם שיטות חדשות. אם אתה חושב שנפטרת ממנו, אז אתה טועה, עד שלא שוחטים אותו, לא זה. אנחנו לא נפטרים ממנו. אז היצר החוזר, אבל מה נותן לנו כוח להתמודד איתו? הרשימו. שאנחנו מבינים, שאם נתפתח אחריו, אנחנו יכולים להפסיד את האוויר עד גן עדן. ויהודי יודע שהתכלית האמיתית, וזה פי אין סוף באיכות, במהות, במציאות, זה פי אין סוף ממה שהיצר יכול להציע לנו. האדם היהודי יודע את זה, הוא יודע את זה. ואז, אם היינו מרגישים עכשיו, חווים את האוויר עד גן עדן, לא היה לנו בכלל מלחמה איתו. עצם העובדה שאנחנו זוכרים את זה, זה נותן לנו את הכוח להתעורר במלחמה כנגדו. זה משם אנחנו שואבים את הכוח, כי אדם לא רוצה להפסיד את זה. אדם יודע, אם אני אתפתה אחרי כל הדמיונות שלו ואני אחזור למצרים, אני אפסיד את האוויר עד גן עדן. אני לא רוצה להפסיד את האוויר עד גן עדן. וזה בעצם כל המלחמה שלנו בעולם הזה. זה הרבה פעמים ב-8 בבוקר, אדם מאוד חזק, מאוד תקיף בדעתו, אני רוצה רק את הגן עדן, אני רוצה רק בעולם, אני זוכר כמה טוב היה, אבל בין 9 ל-10 הוא בא עם תוכנית חדשה לגמרי. זה אסטרטגיה חדשה לגמרי. עוד אור כזה וטענו כזה, לא ידעת שיש לי. היצרה אומר לאדם, אז זה עוד לא, על זה נאמר, אני לא ראתה זולתך אלוקים סלע. על זה עוד אף אחד, עוד לא ראית כזה דבר. ואז האדם אומר, רגע, אולי הוא צודק, זה מ9 עד 10, אולי הוא צודק. אחר כך הוא אומר, לא, אני זוכר שצריך הקדוש ברוך הוא יותר טוב. אז מיד הוא לוחש לאדם, הוא אומר, מה שאתה יודע עליי עד עכשיו, ומה שאתה זוכר, אז הקדוש ברוך הוא יותר טוב. אבל אולי יש לי עוד עולמות, אולי יש לי עוד חוויות ועוד ועוד ועוד. ולכן אנחנו בעולם הזה, רבנו אמר, פעם הלך פעם גלח. זה פעם הלך, זה מאיר לנו להתחזק, והפעם גלח, זה הכומר, זה פתאום הוא בא ומדבר איתנו.
בפרט עכשיו אנחנו בתקופה ובדור של טלטלות, שכל רבע שעה כתוב שיש צירופים חדשים בבריאה, כל רבע שעה שמות הוויה חדשים מהירים כל רבע שעה בבריאה, לכן כל רבע שעה אדם כבר מטולטל. בצירוף הזה הוא דימה קדוש ברוך הוא, אבל בצירוף הבא הוא כבר יכול להיות בצד השני של כדור הארץ, וככה זה הטלטלות שאנחנו עוברים. אבל צריך לדעת, זה עיקר זמן המלחמה והבירור. עיקר העבודה שלנו זה בזמן שאנחנו זוכרים שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, לא מרגישים את זה, היצר הבא עם הפיתויים שלו, אם זה במידות, תאוות, דמיונות, בלבולים, ואז אנחנו בעצם במלחמה כנגדו, במלחמה כנגדו, ימי העומר. זה בעצם המהות הפנימית של ימי העומר, של הבחינה הזאת. עכשיו, 49 יום הם מחולקים ל-49 חלקים. כל יום בימי העומר יש עבודה שונה, שונה קצת מיום אחר. זאת אומרת, כל יום זה חידוש בפני עצמו, כאשר אנחנו נפגשים עם כל אחד, עם מה שהוא צריך להיפגש בתוכו, אם זה מידות לא טובות, אם זה תאוות של העולם הזה, אם זה בלבולים ודמיונות באמונה, אז כל יום יש איזה בחינה פרטית ומיוחדת של אותו היום שאדם נפגש עם זה. וברגע שאדם זוכה לעשות את העבודה של ספירת העומר, נראה הלכה למעשה מה זה העבודה של ספירת העומר. אז ברגע שאדם זוכה לעשות את העבודה הזאת, הוא זוכה להמשיך את האור והתיקון של אותו היום. וזה מה שאתה שאלת, איפה הגר? למה בספירת העומר אנחנו לא רואים כתר חוכמה בינה או חוכמה בינה ודעת? למה אין שם את זה? החוכמה בינה ודעת, הגר, שזה נקרא הגר, ג' ראשונות, זה האור שנמשך לתוך המידות כל יום ויום. זאת אומרת, היום למשל זה חסד שביסוד, אז יש איזו בחינה של עבודה במידות שלנו, בתאוות, בדמיונות שלנו, שנקרא חסד שביסוד, ואז כשאנחנו זוכים לעשות העבודה, העבודה הזאת נמשך אור רוחני לתוך המקום שנקרא חסד שביסוד, והאור הרוחני הנמשך זה הגר, זה הבחינה של האור העליון, כי האור העליון נרמז בגר תמיד. אז זה הבחינה הזאת. עכשיו, מהי עבודתנו בפרט? כשאנחנו עושים את העבודה הנכונה של ספירת העומר בכלליות ושל כל יום באופן פרטי, אז ממשיכים את הגר כנגד המקום הזה, כנגד הבחינה הזאת שנקראת עכשיו חסד שביסוד היום למשל, כל יום ויום. עכשיו, באופן כללי זה עבודת המידות, התרחקות מהתאוות, חיזוק הרצונות שבקדושה, באופן כללי זה העבודה. אבל זה מתחלק לפרטות, זאת אומרת, לכל שבוע יש את המהות שלו, ועוד יותר פרטי פרטות שכל יום בתוך השבוע יש לו את החילוק שלו. אבל זה כבר, לכן יש כוונות לכל יום ויום. בספירת העומר יש כוונות אחרות לגמרי, לפי המציאות של היום. אבל באופן כללי נראה קצת את מהי העבודה שלנו הלכה למעשה בספירת העומר. יסוד מאוד גדול בעבודה, וזה בירור היסוד. אמרנו לשון יסוד מצד שזה דבר מאוד שנבנה עליו הרבה דברים, אבל הוא באמת קשור מאוד מאוד למידת היסוד. מידת היסוד והמלכות, שהן שתי מידות קרובות זו לזו, למעשה הן נובעות, לפני זה אני אגיד בקצרה, צריך לדעת שכל המושגים, כל הספירות, העולמות, הכל נמצאים בתוך האדם, בנפש האדם. למעשה זה לא רק שזה נמצא באדם, זה למעשה הלימוד הנכון והמדויק על נפש האדם, זה ללמוד את זה לפי עולמות וספירות. זה תורת הנפש הכי אמיתית והכי מדויקת בכללות. הבחינה של היסוד, יש בזה כמה צדדים ביסוד. גם בכל מידה רוחנית יש כמה צדדים. אבל אחד היסודות של מידת היסוד, אחד הדברים המהותיים של מידת היסוד, זה שאדם חייב להתקשר עם מהות מסוימת. זאת אומרת, אדם לא יכול לחיות במציאות שהוא לא מחובר עם שום דבר
מחוצה לו. ועד רבה, כתוב בגמרא שזו סכנה גדולה מאוד. אם יכניסו בן אדם לתקופה מסוימת, לחדר, שאין לו שום רעשים, שום גירויים, שום חוויה, הוא לא מדבר עם אף אחד, הוא סגור בחדר, מבודד. יכניסו לו כל יום את כל האוכל שהוא צריך, לא חסר לו שום דבר, יכולים לעשות חדר נוח, מלון, 5 כוכבים, הכל טוב, אבל אין לו שום גירוי והתקשרות עם משהו מבחוץ לו. מה יקרה לו אחרי כמה ימים? אוטובוס, מונית ישירה לאברבנל. אדם בסכנה, בסכנה מאוד גדולה בדבר הזה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן כזה שאנחנו חייבים להתקשר עם משהו, עם מישהו, עם איזה מציאות, לקבל התעוררות, גירוי, חווייתיות, קשר עם מציאות מחוץ לנו. אם לא, אדם בסכנה מאוד גדולה. זה המושג שכתוב בגמרא, שיעמום. והגמרא אומרת, שיעמום מביא לידי שיגעון. זה שלב אחרי שלב הדבר הזה. ישמיד דווקא? לא, לא, אני אסביר. כן, תכף אנחנו נפרט את זה. נפרט את זה. זה שאלה נכונה, אתה נפרט את זה. אז ההתקשרות שלה, קודם כל, הנפש חייבת להתקשר. הנפש חייבת להתקשר. וההתקשרות, אופן ההתקשרות, מציאות ההתקשרות, היא בשתי בחינות כלליות. בחינה אחת שאדם חייב לקבל, ובחינה נוספת שגם האדם גם חייב ורוצה גם לתת. זאת אומרת, אנחנו תמיד, ההתקשרות נעשית בעצם על ידי קבלה ונתינה. זה כמו שאדם שלמשל יעזור למישהו מאוד, לדוגמה, יעזור למישהו מאוד, אם נשים לב, אחרי כמה זמן הוא ירגיש קשר נפשי מאוד חזק איתו. למה? כי הוא נתן לו. עצם הנתינה שהוא נתן לו מחברת אותו. אותו דבר גם אם אדם יקבל ממישהו. אדם יקבל ממישהו, למשל, תשומת לב, הערכה, יחס טוב, אחרי כמה זמן הוא ירגיש פתאום שהוא מאוד קשור איתו. הקבלה והנתינה ההדדית בין בני אדם, וזה בצד של העולם הזה, הגשמי, היא מאוד מחברת ומקשרת. ההתקשרות הזאת זה אחד הדברים המהותיים ביותר של מידת היסוד. זאת אומרת, היסוד הוא התקשרות. לכן, כתוב בתורה, שם זה לא כתוב בלשון יסוד, כתוב בלשון דעת, אבל זה קשור להם. ואדם ידע את חווה, כי דעת ויסוד הם קשורים. אז פה אנחנו רואים חיבור, שתמיד שניים שמתחברים, אז צריך לדעת, המהות של החיבור זה על ידי קבלה ונתינה. עכשיו, באמת, איפה זה מתגלה, העבודה הזאת של ההתקשרות? בהרבה מישורים של החיים, זה לא מישור אחד, זה הרבה מישורים של החיים. בוודאי ובוודאי שהדבר, אחד הדברים שהכי הכי אנחנו פוגשים אותם וחווים אותם, בין אדם לחברו, בין בני אדם. בוודאי שאנחנו רואים, עיקר ההתקשרות שלנו זה בעצם עם בני אדם. זה, אם זה הורים וילדים, בעל ואישה, אחים, חברים וכן הלאה. רואים, אם נשים לב, זה בעצם חלק מאוד מרכזי ומהותי במציאות שלנו, ההתקשרות, הבחינה של ההתקשרות הזאת. כמובן שיש התקשרות יותר רוחנית, יותר פנימית, וזה של האדם עם הקדוש ברוך הוא, עם בורא עולם. ואז צריך גם לעשות שלום בין ההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא ובין ההתקשרות עם העולם הזה, עם בן אדם לחברו. לכן גם המצוות של התורה מחולקות לבין אדם למקום ובין אדם לחברו. בגלל שיש התקשרות עם הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אבל לא רוצה שרק שתתקשרו איתי, אני רוצה שגם תתקשרו נכון בין אדם לחברו. זה שני המישורים העיקרים. בדרך כלל, העבודה שלנו זה באופן כללי, להשתדל תמיד להיות בבחינת נותנים ולא מקבלים. האדם צריך, ודאי שזה לא יכול להיות מוחלט, זה לא יכול להיות בכל 100% שאדם יהיה רק נותן. אין מציאות שאדם יהיה רק נותן. אולי אצל משה רבנו, אצל צדיקים מאוד גדולים, אבל בדרך כלל, אדם הוא לא רק נותן. אדם הוא גם נותן וגם מקבל. רק אנחנו תמיד צריכים לראות איפה אנחנו יכולים להיות נותנים ולא מקבלים.
זה יסוד מאוד גדול הדבר הזה, להשתדל להיות בבחינת נותן ולא מקבל. כל הכוחות התקשרויות האמיתיות בין אדם לחברו, וממילא גם בין אדם לקדוש ברוך הוא, ככל שאדם הוא יותר נותן, ככה התקשרות יותר אמיתית. כשאדם הוא מקבל, זה לא התקשרות אמיתית. הוא יכול להגיד, אני מרגיש הכי נפלא בעולם, אני עכשיו מרגיש בגן עדן, במקום שבו אני נמצא. אם הוא מקבל, זה לא יחזיק מעמד. זה התמוטט הדבר הזה. לכן, תמיד אדם צריך לראות בכל מערכת יחסים, אם זה בעל ואישה, הורים וילדים, חברים, עבודה, לימודים, לא משנה. אדם תמיד צריך לחפש לראות איפה הוא יכול לתת לזולת. לא לקבל מהזולת, אלא לתת לזולת, ואז המערכת נבנית, המערכת יחסים נבנית אמיתית. היא אמיתית והיא באמת יש לה שורשים מאוד עמוקים. בדרך כלל, בפרט עכשיו אנחנו רואים שכמעט כל העולם במחלוקות. כמעט איפה שיש שני בני אדם יש ארבע מחלוקות. יש סדרה חשבונית. זה סדרה שעוד לא מצאו את הנוסחה שלה, מרוב הריבוי של הזה. כל בן אדם שנוסף למערכת, הוא זה, לא יודע באיזה הכפלה הוא מוסיף מחלוקות. כמעט כולם רבים אחד עם השני, לא מסתדרים, לא? למה? מה הסיבה העמוקה, הפנימית? כשאדם מכוון לקבל מהשני, שמהות היחסים, הוא, מה שהוא נותן לי, זה תוהו ובוהו. הארץ הייתה תוהו ובוהו, חושך על פני תהום, זה הקבלה. לכן זה סוד שבירת הכלים. הכלים נשברו, כי הם רק רצו לקבל. אנא אם לא, כל אחד רצה להיות המלך, רצה להיות השליט פה. ברגע שאדם רוצה להיות מקבל, שם זה מתמוטט. ובאמת, אדם אומר, הוא יכול להגיד לחבר שלו, לאשתו, לילדים שלו, אני אוהב אתכם וזה. אם הוא לא נותן, אם הוא לא עוסק בנתינה, כל הדיבורים האלה זה סתם להגיד אני אוהב את עצמי, נוח לי איתכם, זה, תמשיכו לכבד אותי ולסדר לי את כל החיים בצורה מסודרת, אני מאוד אוהב אתכם. לא, אתה לא אוהב אותם, אתה אוהב את עצמך בעצם. זה נוח לך, נעים לך, אז אתה אומר שאתה אוהב. זה לא באמת אהבה. מתי יש אהבה אמיתית? כי האהבה זה ההתקשרות הנכונה והאמיתית, זה במקום שאדם נותן לזולת. לכן אפשר לראות שהרבה פעמים אנחנו לא יודעים את כל זה, ובפרט שבאנו, נזכור שאנחנו עכשיו ביציאת מצרים, אנחנו יוצאים מעולם הדמיונות. אחד היסודות במצרים, בעולם הדמיון של מצרים, זה שאתה חי על מנת לקבל. כמה שאתה מקבל יותר, הרי זה משובח. עכשיו, תהיה חכם. לא, אם תלך עם שלט ברחוב, תכבדו אותי, תעריצו אותי, ותיתנו לי את כל מה שאני צריך, אתה יודע שישפזו אותך, או ילגו לך, יבוזו לך. אז תהיה חכם איך להיות מקבל טוב. זאת אומרת, תסתכל, תבין את החיים טוב, ותראה איך אתה יכול לנצל בעצם, בחוכמתך ובפיקחות שלך, איך אתה יכול להיות המקבל הזה, המקבל מספר אחד, להפיק את הקבלה הכי גדולה. עכשיו, התרבות של מצרים, שזה בעצם התרבות המערבית, אין בין מצרים לתרבות המערבית כמעט ולא כלום, זה אותו יסודות, אותו מהות, זה לחנך את האדם תהיה מקבל. כל המרבה בקבלה, תאוות, תענוגים, שאתה מנצל את האחרים, הרי זה משובח וניצלת, אתה באמת יודע איך לחוות את החיים טוב. תרבות מצרים, זה תרבות מצרים. עכשיו, הדור שלנו, אנחנו נולדנו בתוך התרבות הזאת, ובאמת זה כבר עוד משורשים נסתרים של גלגולים, שורשי נשמות וכן הלאה. אנחנו, כל המהות שלנו זה אנחנו מקבלים. כל התיקון שלנו זה לתקן את הבחינה של הקבלה. לכן, בכמה וכמה בחינות עוזרים לנו, משמיים מסייעים לנו בדבר הזה, ומכריחים אותנו להיות נותנים לזולת. זה כפייה דתית לתת לזולת. בדרך כלל, איפה רואים את זה מאוד, דבר שהוא מאוד מצוי? הבית, כמעט הבית היהודי, זה הבריאה האלוקית, איך לשבור לאדם את הרצון לקבל ולהפוך אותו לרצון לתת. אפשר לעשות, לא טוב אדם יהיות לבדו, כי הוא יהיה רק מקבל, עשה לו עזר כנגדו שהוא יהיה חייב לתת. יהיה חייב לתת, ואז זה הורים, זה ילדים, זה כל הזמן עניין של נטילה לזולת. לכן הגמרא אומרת, עד שאדם לא מתחתן, הוא חצי אדם. למה הוא חצי אדם? כי אין לו עדיין את המקום של לתת, לוותר על הנקודות הקבלה שלו, שזה אנוכיות. למעשה,
הדור שלנו הוא דור מאוד מאוד מקבלה, מנקודה של לקבל, ולכן העבודה שלנו היא כל כך קשה. לכן יש לנו עבודה מאוד קשה, לשבור את האני שלנו, לשבור את הרצון שלנו לקבל, ושכולם יפנקו אותנו, כולם יתבטלו אלינו, יכבדו אותנו וכן הלאה. זה עבודה מאוד קשה. זה העבודה המהותית הפנימית של היסוד. הנקודה הזאת היא להפוך את את הקבלה לנתינה. לכן באופן כללי שאדם לא ללכת יותר מדי חזק עם הדבר הזה, כי אני אומר לכם ניסיון, אם אדם הולך מאוד חזק עם זה, הוא לא מוזיק מעמד. אלא לחפש נקודות קטנות, מלבד מה שקופים עלינו בסדר החיים. יש לנו, ברוך השם, תודה לשם, יש לנו כפייה דתית להיות נותנים. ואנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא הרבה תודה שהוא קופה עלינו. כי אם לא היה כפייה דתית, לא היינו עושים את זה. אבל גם איפה שלא קופים עלינו, להשתדל תמיד להיות נותן לזולת. מה שאדם יכול לעשות. בדברים קטנים, לא לחפש עכשיו להפוך עולמות. בדברים קטנים, זה לנו זה נראה קטן וזה גדול מאוד. דוגמה, יושבים, משפחה, חברים, לא משנה. אז אני אתן דוגמה פשוטה מהחיים היום-יומיים שלי. ועכשיו רוצים לשתות קפה או תה, ויש מישהו שצריך להתנדב ללכת לעשות את הקפה והתה. אם אתה יכול, תשתדל להיות אתה מתנדב. למה? אתה תהיה תמיד תקדים, תשתדל להיות בבחינה בדברים הקטנים של החיים. תהיה נותן ואל תהיה מקבל. ויש פלא, בפירוש של רבנו ארי על פרקי אבות, כתוב שם, היה מתלמידיו של אהרון, הווה מקדים שלום לכל אדם. רבנו ארי כותב שם בפירוש על פרקי אבות חידוש עצום. הוא אומר שיש דיוק בלשון של המשנה, הווה מקדים שלום לכל אדם. תהיה אתה מקדים שלום. הוא אומר, ברגע שאדם מקדים שלום, הוא הראשון שאומר שלום. הוא אומר, הוא עלה למידת היסוד, המקבל את השלום, הוא במלכות, ועכשיו שהוא עונה לך שלום, הוא עדיין נשאר במלכות. זאת אומרת, מי שאומר ראשון שלום, הוא כבר ביסוד, והשני כבר לא יכול להיות ביסוד. באותה סיטואציה. אבל עכשיו, במקום היסוד מקבלים יותר שפע. הרבה יותר שפע מקבלים במקום היסוד. אנחנו רואים, לומדים מרבנו ארי, עד איכן זה יורד, לאיזה פרטים קטנים יורד הבחינה הזאת של להיות בבחינת נותן. ובסך הכל, מה ההבדל בין רובן ושימון? רובן אמר לשימון, שימון, בוקר טוב, שלום עליכם. שימון נע לו. כבר זה, וזה לא אותו דבר. לכל אחד יש מצווה, כל אחד יש פה איזה נקודה טובה, אבל רובן הרבה יותר גבוה מאשר של שימון. למה? כי הוא יקדים את השלום. זה פירוש של רבנו ארי, ללמוד מזה דבר נורא, שאיך דברים קטנים בחיים שלנו, שאנחנו מתבוננים ומכוונים עליהם, עד כמה הם יכולים להיות תיקון. אם שימון לא יחזיר לו שלום, צריך להרביץ לו. כאילו אמר לו שלום עליכם והוא לא יחזיר. הוא נשאר בדור שלנו, בדור שלנו יורים בו. הוא לא נשאר. זה פגם. רק הנקודה, כל התרבות למעשה המערבית, מה שנקרא תרבות מערבית, זה תרבות הקבלה. זה לי ולי, ביס לי ובמבה לי, והכל זה בשבילי. הכל זה, אדם זה. הם לא ידעו בזה. מה? הם לא ידעו בזה. מה זה משנה מה הם אומרים? אנחנו צריכים להבין את זה. תראו, כל העבודה שלהם זה להפיל אותנו על ידי זה שמסווים את זה, שזה בעצם אגואיזם, ומציגים את זה כאלטרואיזם. כמו משהו כזה נאור, משהו כזה גבוה. אתה צודק ואני אתייחס לזה, רק זה תגיד בסוף השיעור, כי פשוט מצלמים את זה. אבל אתה צודק במה שאתה אומר, נכון? הם הפכו את זה כבר להיות פילוסופיה ודת חיים. לא נברא עולם אלא להיות מקבל. כאילו אנחנו עושים המקבלים והם הנותנים. כן, לא, ביסוד שלהם, טוב, זה סתם טיפשות, אבל אני אומר, ניקח קצת את החכמים שלהם כביכול, הם אומרים, לא, זה תכלית הבריאה. באת לעולם הזה ל-80 שנה, 90 שנה, אם בגבורות 120 שנה, לא משנה, תפיק מהעולם הזה את התועלת הכי גדולה שלו. מה היה התועלת הכי גדולה לפי שיטתם? וזה מצרים, זה תרבות מצרים. תקבל כמה שיותר הנאות, תענוגים, כבוד וכן הלאה. זה היסוד שלהם. עכשיו, ברגע ש...
וזה נכון שיש פה זה, יש פה מלחמה מכל החזיתות, מכל הבחינות, הצפה, ממש הצפה מוחית שלי, זה, כל המדיה, הכל זה, כל שנייה זה, זה תענוג אחר, פיתוי אחר, זה במבה חדש, זה, עכשיו יש איזה, עכשיו יש בכלל, זה, סיפרו לי את התחרויות של שפי, מי מבשל יותר טוב. קח את הפוח הדבה, שים עליו מלח, תאכל אותו, אתה צריך עכשיו, עושים לי פה זה, טקס שלם, אוניברסיטה, איך להכין את הפוח הדבה. ומסבירים את זה בכזה רגש, בכזה עבקות, בתיגון שלו, בשבן וכן הלאה. מה זה? דמיונות הקבלה. זה נקרא את דמיונות הקבלה, הדבר הזה. קודם כל צריך לדעת שהתענוג הוא בא בדיוק הפוך מזה. ככל שאדם יותר נותן, הוא יותר מתענג. כי כוח התענוג מתגלה, אור התענוג מתגלה דווקא שאדם נותן, לא שאדם מקבל. מישהו סיפר לי על התחרויות האלה, אמרתי לו, תגיד, לפי הבנתם ודעתם, מה התבלין הכי הכי מעולה בעולם? מה התבלין הכי מעולה בעולם? הוא אמר לי כמה דעות בזה, יש בזה איזה מחלוקות, שיטות. אמרתי, מה אני אגיד לך מה התבלין הכי טוב בעולם? אל תאכל. רעב. שאדם לא יאכל יום אחד. אדם ילך להריב את עצמו. פשוט יום אחד, תעסוק מאוד, תרוד מאוד, תשתה באותו יום רק מים לקיים את הגוף שלא תהיה חלש, אל תאכל עד הערב, בערב תעשה סעודה טובה. רגילה טובה. אין סעודה כזאת בעולם. כשאדם רעב, אין כזאת סעודה בעולם. מה המהות הפנימית? המהות הפנימית שהוא התגבר על הרצון לקבל את תענוג האוכל באותו יום, לכן הוא מקבל יותר את אור התענוג של האוכל. בכל דבר זה ככה, הדבר הזה. יש מדרגות בנתינה? בוודאי, אין ספור מדרגות. אין ספור מדרגות. כל העלייה... אבל זה יכול להיות שבן אדם למשל רוצה לתת, ויש בתוך הנתינה שלו גם קבלה. בוודאי. הוא בונה על קבלה מתוך הנתינה. ויש נתינה שהיא רק לשם נתינה, שהיא קורית במקרים נדירים מאוד. בוודאי שכן, בהחלט. בדרך כלל הנתינה שלנו זה על מנת לקבל. תראה, עשיתי איתך עכשיו חסד. איפה הכבוד? איפה הערכה? תזכור את זה. זה רשום. תהיה לך בשמיים, רשמו את זה עכשיו. אתה חייב לי. אתה חייב להחזיר לי את זה. רואים את זה בבית. אדם עושה משהו בבית, בשביל הבית, בשביל האישה, בשביל הילדים, הוא רוצה אחר כך 30 יום פיצוי זה. שטיח אדום וכן הלאה. זה כולנו ככה, זה המהות שלנו. זה המהות שלנו. באמת העבודה הזאת היא עבודה מאוד מאוד, עבודה מאוד קשה. לכן אומרים, להתחיל לעבוד בדברים קטנים. מה שאדם יכול בדברים קטנים, תמיד להשתדל, תהיה נותן ואל תהיה מקבל. אם אתה מרגיש שזה כבר, לפעמים זה מעל הכלים של האדם, אז תרפה. לאט לאט ללמוד איך להפוך את זה. ובאמת, ברגע שאדם, ככל שאדם זוכה להתחבר יותר עם הנתינה, מה זה להתחבר עם הנתינה? שהנפש שלו תהיה בבחינה נותנת. צריך לדעת שמהנתינה מקבלים שמחה ואור מאוד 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 גבוה. פי אין סוף ממה שאדם מקבל מהקבלה. אדם מתחבר עם מקום מאוד גבוה, עד שיש מדרגה, כמובן שצדיקים מאוד גדולים, שאם אין להם הזדמנות לתת, הם במצוקה. כי כל המהות שלהם זה לתת. ואז הם מרגישים כזה אור וחיות בנקודה של הנתינה, אם נמנע מהם לתת, הם בצער גדול מאוד. איפה ראינו דוגמה לזה? פרשת וירא. מה זה פרשת וירא? שהקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם אבינו, ביום השלישי למילתו, והוציא חמה מנרתיקה שלא יבואו, ביום השלישי זה הכי כואב, הכי צער. הוא הוציא חמה מנרתיקה, היה יום חמסין, כדי שלא יבוא אורחין, שאברהם אבינו יוכל לנוח. אברהם אבינו יושב פתח האוהל, מחכה לאיזה אורח. למה? אם אני לא נמצא עכשיו במצב של נתינה, אני במצוקה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, אם כך, אז אני אביא לך את השלושה, מה שנראה כבדואים, היו כמלאכים. כי עצם הנתינה לזולת, כשאדם מתחבר כבר עם המקום הזה, זה אור וחיות עצומה. זה כל כך גבוה וכל כך חיות, עד שאדם כבר לא יכול לא לתת. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, וכמובן, כמו שאמרתם, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים, יש בזה עוד נקודה שמתגלית לאדם, אהבת ישראל כל כך גדולה, עד שהוא אומר מה לי ולחיי, אם אני לא יכול לעשות בשביל עם ישראל.
והאדם מרגיש את זה. הוא מוכן 100 פעמים, 1,000 פעמים למות ושסערה אחת של יהודי לא תיפגע. איפה ראינו את הדבר הזה? כמובן אצל משה רבנו. משה רבנו ראינו את הנקודה שכשעם ישראל עשו את העגל, אז אמר, אם תסח את הטעם, ממה אם נכן הנה מספרה שכתבת? עכשיו, הוא לא אמר לשון משל, הוא לא היה, איך זה נקרא, משורר עם פרוזה, השראה, היה לו כזה להגיד מילים יפות, בורא עולם, תדע לך, אם אתה לא תסלח לעם ישראל, אז תמחה אותי מהספר שלי. הוא לא מתכוון בזה, כמו שאנחנו, אנחנו לא מתכוונים לכל דבר שאנחנו אומרים. משה רבנו אמר את זה, וזה כתוב בתורה, תורת אמת, הוא אמר, תמחה אותי, תמחה את השם שלי מהעולם הזה, מהעולם הבא, אין תורה על ידי, אתה רוצה לתבחר מישהו, אם אתה לא סלח לעם ישראל. איך זה יכול להיות? מה, משה רבנו היה מוכן שנפשו, לא משנה, מה, יש כל מיני פירושים, מה זה מכן הנה מספריך, על כל פנים לוותר על כל העולמות שלו, על כל השכר שלו, על כל הגן עדן שלו, על כל הבחינות, הוא מוכן לוותר אם הקדוש ברוך הוא לא סולח לעם ישראל. מה זה? זאת אומרת, ההרגש הפנימי שלו, של החשיבות של עם ישראל, זה פי אין סוף מעצמו. הוא אומר, מה לי חיים ומה לי קיום אם לא עם ישראל? זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה הדבר הזה. ברנד הקדוש, כל מה שהשימו אותו, אמר כן, אני רק שיהודי אחר לא ייפגע. נכון, נכון. אתה צודק. אתה צודק. זה כמעט לא נתפס אצלנו, הבחינות האלה. אני חושב שלפני, אולי הרבה זמן סיפרנו, סיפור שאני שמעתי את זה, מה? היה, זה סיפור ששמעתי מהאדמור מפוריסוב, השם ישלח לו רפואה שלמה. אמן. חנניה עקיבא יוסף בן ליבה רוחמה. רפואה שלמה. אז הוא סיפר לי, לפני הרבה שנים הוא סיפר לי, הוא הכיר איזה יהודי, אחר כך הוא קצת נודע, הוא היה אחד מהל"ו צדיקים נסתרים, רב אברום קראו לו, רב אברום אהרונוביץ', אחרי שהוא נפטר הוציא עליו ספר על חייו, הוא היה אדם מאוד מאוד, מאוד קדוש בירושלים, וכשהוא היה בן 75 השפיזו אותו בבית חולים. עכשיו, זה האדמור סיפר לי, הרבה קביבה סיפר לי זה, היה במיטה לידו, היה בחור צעיר בן 28, שגילו לו נמק ברגל והחליטו לו לקרות לו את הרגל. כמובן, בחור בן 28, איזה צער זה. ההורים, האימא, ולא זוכר אם הוא היה נשוי הבחור, אבל על כל פנים זה צער מאוד גדול. אחרי, תוך כדי הימים האלה שמטפלים ומחליטים מתי כן ואיך לעשות את זה, פתאום ראו נס רפואי. הרגל שלו החלימה, בנס החלימה, אך מה קרה? גילו את הנמק אצל רב אברום, זה דילג ממיטה למיטה, הנמק דילג מהמיטה של הבחור למיטה של רב אברום. עכשיו, היו איתו, תמיד היו תלמידים שלו שהיו איתו בבית חולים, אמרו לו, כבוד הרב, איך זה יכול להיות? מה זה? נמק לא דבר שמדלג ממיטה למיטה, הוא החלים ואתה קיבלת את זה, מה קרה? איך זה יכול להיות? אז הוא אמר להם בשיא הפשטות והתמימות, אמר להם, תראו, אני בן 75, אני יודע זה כל החיים לפניו, בן 28, אמרתי לבורא עולם, אני לא צריך את הרגל כבר, זה לא משנה לי כל כך, תעביר לי את הנמק, שיקרתו לי את הרגל, שהוא יהיה בריא כל החיים לפניו, רצון יראה ויעשה, הנמק עבר באמת לרב אברום, וקרתו לו את הרגל. קטעו לו את הרגל באמת לרב אברום. אז האדמו"ר אמר לי, זה נקרא אהבת ישראל אמיתית. שאדם מוכן לתת כזאת נתינה לזולת, זה נקרא אהבת ישראל אמיתית. אז צריך לדעת שבכל אחד מאיתנו, בכל יהודי יש את הכוח הזה. יש את המהות הזאת. אבל למה אנחנו כל כך לא מרגישים את זה? מה הסיבה שאנחנו כל כך לא מרגישים את זה? כי נולדנו למצרים המודרנית, לכל המציאות שאנחנו ספגנו לתוך הוורידים שלנו, לתוך המוער, מהרגע שנולדנו, העיקר התכלית של הכל שאתה תהיה מקבל. העיקר זה שאתה תהיה מקבל, תהנה מהעולם הזה. לכן התשובה היא כל כך קשה לשבור את הבחינה הפנימית הזאת של הקבלה, להפוך אותה לנתינה. זה אחד מהסיבות. אבל צריך לדעת כלל, והארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, זה בגלל הקבלה. זה בגלל שברגע שאדם מקבל, ככל שאדם מפתח באותו. אם יש פה כבר רעיון חברתי, מוסרי, פילוסופי, לא נברא העולם אלא כדי שתקבל, זה בכלל ההרס של העולם, זה חורבן העולם. מה שזה דור המבול, זה הכל נכנס בתוך הבחינה הזאת, ואין שלום,
אין מציאות יציבה, הכל זה, כל הזמן יש רעידות אדמה במציאות הזאת. מאיפה זה נובע? מהנקודה של הקבלה. ברגע שעולם חסד ייבנה, ברגע שמחזקים את הנתינה, הכל מתהפך לטובה. ואפשר לראות את זה בכל המסגרות של החיים. קודם כל, האדם עם עצמו. למה, מה שורש מידת העצבות? למה שורש מידת העצבות? הקבלה. ככל שכוח הקבלה באדם יותר חזק, כך הוא אדם יותר עצוב. זה כלל גדול. כי כוח הקבלה זה, זה דבר שאף פעם לא מפסיק. זאת אומרת, אדם רצה עכשיו, הוא מרגיש שהוא רוצה שיכבדו אותו, הוא רוצה ממון, הוא רוצה איזה תענוג, קיבל את זה. קיבל, הוא רוצה וקיבל את זה. ברגע שהוא קיבל את זה, מה קרה? מיד נולד בתוכו רצון לפי שתיים. מיד הוא, מקבל, הוא רוצה פי שתיים. המקבל מנה, מה הוא רוצה? 100, המנה זה 100, 200 הוא רוצה. זה, זה, זה רמז על, על מהות נפש האדם בדבר הזה. עכשיו, אם הוא רוצה כבוד, יש כזה דבר. זה די נדיר, אבל יש כזה דבר שאנשים רוצים כבוד. רק נותנים להם קצת כבוד. מה קורה להם באותו רגע? על הכבוד שהם מקבלים, מיד נולד להם עכשיו רצון לכבוד פי שתיים. מי יכול לספק לו את זה? טוב, נגיד שזהו, הצליח, הוא חכם, היה לו איזה סייעתא דשמיא, קיבל פי שתיים. מה קרה? הוא רוצה פי שתיים מהפי שתיים. יש גבול, כבר לא רוצים מזה, כבר אי אפשר כבר לתת לו את הכבוד הזה. אז הוא לא מקבל את הכבוד שלו, אז מה קורה? אז הוא עצוב. אז הוא כל הזמן עצוב. הוא רוצה לאכול שליצל טוב, קיבל את השליצל הטוב, מה שהוא רוצה. אבל אם זה מקום של קבלה, לא מקום של עבודה, אני אוכל כדי להיות בריא וחזק לעבודת השם, להתפלל, ללמוד תורה, אלא אני אוכל כדי להרגיש את התענוגים של השף הזה, של אחת התוכניות בטלוויזיה, שהוא הסביר איך להכין את השניצל עם הדקדוק הכי נכון, ואז יש יותר תענוגים. עכשיו, ברגע שהוא אוכל את השניצל הזה, הוא נהנה, הוא מיד רוצה שניצל. יש גבול, אפשר, כמה אפשר לתת לו, ואז הוא לא מקבל, אז מה הוא נהיה? עצוב. וזה מה שקורה. זה בחינה אחת. בחינה נוספת זה טוב ובואו רגשי. הארץ הייתה טוב ובואו, זה הרגש. זה טוב ובואו רגשי. זה אדם בשמונה שמח, בשמונה ורבע עצוב, בתשע כועס, בתשע ורבע רוצה להרוג מישהו, בתשע וחצי הוא מוכל, הוא כולו אהבה, הוא נכלל בעולם באהבה. ברבע לעשר זה יתהפך כבר לזה, הוא רוצה להתגייס לחמאס. כל רבע שעה, מה זה התנודות האלה? זה הקבלה. מכוח הקבלה נובע כל הבחינה הזאת, נובעת מהבחינה הזאת. לכן, זה הלשון. עולם חסד ייבנה, העולמות, העולם הפרטי של האדם, החברה, המשפחה, כל העולם נבנה, הכל נבנה ממידת החסד. זה חוקים בבריאה, זה לא הבנה פסיכולוגית. כך השם ברא את העולם, בחוקים האלה. העולם חסד ייבנה. אז זה הנקודה של זה כל הנקודה של היסוד. היצר הרע, אז בכל השיטות שהוא יכול, הוא אומר בדיוק הפוך. העולם ייבנה על ידי אנוכיות ואגואיזם. לפי הרבה בשיטות היום בעולם, אם אתה נותן צדקה למישהו אחר, אתה עושה עבירה בזה. אתה מחסיר את הממון שלך. ואתה מחסיר מעצמך, אתה מחסיר עצמך מהמון. זאת אומרת, העולם ייבנה על ידי אגואיזם. זה בדיוק הפוך. זה לא מה זה עשה אלוקים. זה הנקודה של הקליפה. לכן, צריך לדעת, כל מה שקורה היום, זה הכל הבירור של הנקודה הזאת, של הנקודה המהותית של זה. כל הקליפות, כל הכוחות התאומה שמתעוררות בעולם, כי הם לא רוצים שחס ושלום, למה הם נלחמים בתורה? כולם נלחמים בתורה, למה נלחמים בתורה? כי התורה אומרת, עולם חסד ייבנה. אצלהם זה כפירה. זה כמו שבסדום, אנשי סדום, אתה עושה חסד, אז היו דנים. בן אדם שמכניס אורחים בסדום, היה מסתכן בנפשו. היה בית דין מיוחד, היה דיון, היה חוקים מיוחדים. אסור להכניס אורחים, אסור להכניס אורחים. ומי זה, מי הצדיק של אותו הדור? אברהם אבינו, שכל המהות שלו זה הכנסת אורחים ונתינה לזולת. ממש זה הבחינה, זה לעומת זה עשה אלוקים. אז העבודה שלנו בזה, זה העבודה הראשונה של היסוד, זה תמיד לראות, להתפלל על זה, לראות איפה אנחנו יכולים להיות מבחינת נותנים ולא מבחינת מקבלים. דבר נוסף, ביסוד, זה נקרא, אם נדייק בלשון הקבלה, זה ביסוד שבמלכות. אבל לא משנה, אנחנו לא נכנסים לפרטים כאלה. היסוד שבמלכות זה נקרא
עצם הנקודה הפנימית באדם שהוא חייב להיות מקבל. האדם חייב להיות מקבל. למה? למה אנחנו חייבים להיות מקבלים? פשוט, כי בורא עולם ברא אותנו ככה. זה סוד החלל הפנוי, זה סוד החסרון. החלל פנוי מאור אלוקות, זאת אומרת חסר לנבראים מאור אלוקות. אנחנו תמיד חסרים, אנחנו תמיד במציאות חסרים. ואז בבירור מידת היסוד זה עוד בחינה, מאוד קשורה, אבל עוד בחינה, שאנחנו כן חייבים להיות מקבלים. בנקודה השנייה אנחנו כן חייבים להיות מקבלים. אבל אני רוצה שהקבלה שלי תהיה על פי דרך התורה מבורא עולם, דרך צינורות הקדושה, דרך השפע של הקדושה. לא רוצה להיות מקבל מהסטרא אחרא, כי זה היה מלחמה. זה שתי רשויות. מה זה שתי רשויות? בין הקדושה לסטרא אחרא, שגם הסטרא אחרא בבחינה הזאת גם היא טוענת, אני יכולה לתת לך חיות, שמחה, עושר ותענוג. אתה לא מאמין? אם אתה יהודי, אתה חכם, אתה לא מאמין? בוא אני אגיד לך הצער, אתה חכם, נכון? ואני אומר עכשיו, אני מסביר מה הטענות של הסטרא אחרא. זה תורה זין בלקוטי סמך מם, עכשיו אנחנו יודעים מה שכתוב אצלו בספר שלו. הוא אומר, רגע, אתה לא מאמין שאני יכול להחיות אותך? אני יכול לתת לך תענוג, אני יכול לתת לך עושר ושמחה? אתה צודק? אל תקנה חתול בשק, בן אדם שמסכים, פטי מאמין לכל דבר, אתה צודק, אתה יהודי, אתה חכם, אל תאמין לי סתם ככה. מה? בוא תחווה את החוויה שלי. בוא תראה אם יש לי חיות ושמחה ואושר ותענוג לתת לך. אם חס ושלום מקבלים את הטענה שלו, זה כבר אנחנו מתחילים פה זה. מה הנקודה השנייה של בירור מידת היסוד? זה שכל החיות האמיתית, הנצחית, מה שבאמת, לשם אנחנו באמת משתוקקים, זה אין עוד מלבדו. ושאנחנו רוצים את זה רק מבורא עולם, ואיך, איך אני אקבל? בורא עולם זה אין סוף, אני כזה קטן, גרגיר בכל הבריאה, מה? התורה מלמדת אותנו את הצינורות של החיבור הנכון בין הבורא עולם לבין כל אדם ואדם. התורה, המצוות, המעשים, עכשיו, איך מתנהגים עם זה? בסדר, הצדיקים, חכמים, מלמדים אותנו איך לדעת להתנהל עם זה נכון, כי זה לא פשוט. נכון שצריך לדעת איך להתנהל עם זה נכון. אבל היסוד, בידיעה כללית, אין חיות אמיתית, אין שמחה, אין עושר אמיתי, אלא אם כן זה בא דרך, מבורא עולם, דרך צינורות התורה. עכשיו, כמה לקיים, איך לקיים? בסדר, זה כבר לפי המציאות הפרטית של כל אחד ואחד. איך להתחבר עם זה בצורה נכונה? אנחנו לא אומרים עכשיו, בפרט בדור שלנו, אדם לא יכול להגיד, בסדר, אז אני 24-7 רק עם זה. לא, זה צריך לדעת, לבוא לזה בהדרגתיות, במתינות, להתחבר עם זה במתינות. אנחנו מדברים על נקודת ההבנה, היסוד, נקודת ההבנה והיסוד, גם אם היצר הרע יבוא ויראה לי שיש לו גן עדן, ויש גן עדן תחתון, ויש לו גן עדן עליון, ויש לו פיתוי וכן הלאה, אז אני כן מתפתה, כי אני עדיין במצרים, אני כן מתפתה, אבל במחשבה לעשות מחאה ולהגיד, בורא עולם, החיות היחידה האמיתית זה ממך, בדרך התורה, ואין עוד מלבדך. להגיד את זה, עצם, למרות שעדיין יש לנו נקודת מצרים, אנחנו עדיין כן מאמינים לעולם הזה, אנחנו כן מחוברים, אבל במחשבה להתחיל להקים את היסוד הזה, זה עוד נקודה מאוד חשובה בתיקון מידת היסוד, הנקודה הזאת, שאנחנו נדע ונעיר בתוכנו ונאמין שעיקר החיות, עיקר החיות והתענוג, לא עיקר, רק החיות והשמחה והתענוג זה רק מבורא עולם. להתחבר עם זה, איך? על ידי התורה והצדיקים שמלמדים אותנו איך להתחבר עם זה. זה הנקודה השנייה בתיקון היסוד. הנקודה השלישית בתיקון היסוד זה הבחינה שנקראת כוח ההתאפקות. וקצת נסביר מה זה הנקודה של כוח ההתאפקות. היצר הרע הוא פרץ גדרות. הוא פרץ גדרות בחטא אדם הראשון. אך אחד הבחינות שזה מתגלה פריצת הגדרות, המקרה שהתחברנו עם היצרה בחטא אדם הראשון, הוספנו עם הדורות עוד הוספנו, אבל השורש, ההתחלה זה מחטא אדם הראשון, ברגע שהוא פרץ את הגדרות, זה מתגלה בתוכנו בבחינה של פריצת גדרות.
ואנחנו לא מוכנים, מצד היצרה שבתוכנו, אנחנו לא מוכנים שיגבילו אותנו ויצמצמו אותנו. ולכן, אחת נקודות המרד, אל תגיד לי מה לעשות. אל תגיד לי מה לאכול, איך לאכול, מתי לקום, איך לישון. אם החיים יחייבו אותי, בסדר, זה נברא. אז אני כדי להתנהל בחיים, אני צריך לקום בשמונה, כי הרי לא יהיה לי פרנסה. אבל זה בסדר, אז יש לי אילוץ. אבל אתה, מישהו אחר, חוץ מעבודה ופרנסה, יגיד לי מתי לקום, וכמה לאכול, ואיך לאכול, ומה, לא מוכן. אל תגביל אותי. אל תגביל אותי לא במי אני רוצה להתחתן, ומה אני רוצה לעשות, ואיך אני רוצה לעשות. מה זה? זה כוח פריצת גדרות. זה הבחינה של הנחש פרץ גדרו של עולם, אבל הבחינה הזאת של פרץ גדרו של עולם, הכוונה, פרץ את הגדרות שבתוכנו. בתוכנו. לכן, אנחנו צריכים לחזור ולהקים את הגדרות האלה. ואם אנחנו נשים לב, בעצם כל התורה זה הקמת גדרות. זה למעשה, הכל זה הקמת גדרות. באמת, דיברנו על אוכל. שימו לב, דבר מאוד מעניין. כמה הכנה וכמה עבודה וכמה הגבלה יש לנו במה שאנחנו אוכלים. אבל ראש שאנחנו רגילים בזה, אנחנו לא שמים לב. אבל למעשה, כמה מאכלים ליהודי אסור לאכול. ולא רק לחלק את הבהמות, מה כן מותר לאכול, מה אסור לאכול. גם את הבהמה המותרת, לדוגמה, אנחנו יודעים, גם את הבהמה המותרת, כמה, איזה שחיטה היא צריכה לעבור, וכמה דיוקים ודקדוקים בדבר הזה. אחרי ששחטנו אותה, אנחנו, ההכנה, בסדר, ההכנה זה, צריך להכין את זה. יושבים על השולחן, מה צריך לעשות? רגע, תאכל לחם? לך תטול ידיים. הגבלה, הברכות, וכל שכן שיש כוונה בברכות, וכל שכן שיש עוד יותר הבנה שצריך לאכול במתינות, עם דברי תורה, ועם מחשבה נכונה, ועם כוונה נכונה. אם נשים לב, תשימו לב איך, מה עשו מאכילה, מה הם עשו מאכילה, מה התורה עשתה מאכילה, בעצם נתיב של עבודה מאוד לא פשוט, הכל גבורות, הכל גבולות וגדרות וצמצום איך לאכול נכון. וזה האכילה הנכונה. אותו דבר, קדושת הבית כידוע, עם כל ההגבלות. הסדר יום של האדם, יהודי לא יכול לקום מתי שהוא רוצה, לא בגלל העבודה הוא לא יכול לקום. כי יש זמן של קריאת שמע ששחרית. הוא צריך לקום בזמן של קריאת שמע ששחרית. בכל דבר ודבר, בבוקר קמים יש שחרית, אחר כך יש לפני השקיעה מנחה, אחרי זה ערבית. כל דבר ודבר, למעשה, זה הגבולות. בעבודה של הנפש, בדבר הזה, זה נקרא לפתח בתוכנו את כוח ההתאפקות. היצר הרע הוא בעצם, הוא מתנגד בהשקפה שלו שאדם יהיה מאופק. אל תהיה מאופק. אתה רוצה משהו? תיקח את זה בשפע ושאף אחד לא יגיד לך. יש כאלה שאומרים, לפני שנים מישהו טען לי טענה הזאת, את הטענה הזאת. אמר, תראה, אני לא יכול, אני אגיד לך, יש הרבה מאכלים שאני באמת, גם ככה אני לא אוהב. זה קצת רחוק. אמר לי, אבל אתה יודע למה אני לא אחזור בתשובה? כי אני לא רוצה שאף אחד יגיד לי מה לאכול ומה לא לאכול. הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, במילא זה מה שאני אוכל. מעצבן אותי שאומרים לי לא לאכול את זה. זה עצם העובדה שאומרים לי לא לאכול את זה, זה כבר אני מקבל מזה. זה, למה אתה מתעצבן? אתה לא אוהב את זה בין כבר, מה אכפת לך? לא. אני לא רוצה לקבל מרות. זה הנחש פרץ גדרו של עולם. אל תשים לי גדרות, אל תשים לי גבולות בדבר הזה. אז העבודה הזאת, עכשיו בעבודת הנפש, לא יודע את זה, זה עניין ההתאפקות. מה זה עניין ההתאפקות? ברגע שאדם רוצה משהו, חכה. ואדרבה, באותו מקום שאתה רוצה, עכשיו לא אומרים לבן אדם, אל תעשה את זה בכלל, כי יש דברים טובים, יש דברים חיובים, אוכל, אדם אוכל. עכשיו, הוא יודע, באמת, הוא היה אצל רופא, תזונאי, לא משנה, הוא צריך לאכול, מספיק לו, למה שזה חידוש, מספיק לו שניצל אחד עם תפוחי אדמה ופרוסה וחצי לחם באוחת צהריים. מספיק לו הדבר הזה. למה לעשות? הרופא אמר. הוא רצה שיגיע הרופא יגיד לו שהוא חייב לאכול של שניצלים. הרופא אמר לו לא, מספיק לך רק שניצל אחד עם פרוסה וחצי ותפוחי אדמה. עכשיו, כשאדם בא, אז הוא צריך לאכול את זה, זה הבריאות שלו, הוא חייב לאכול, זה כשר, הכל, בכשרות הכי טובה, הכל בסדר. עכשיו, ברגע שהוא יושב על השולחן, השניצל על הצלחת, מה, אם אדם לא מתחיל לעבוד על עצמו, מה קורה בדרך כלל? אם הוא קצת רעב, מה קורה? פתאום מתגלה שבעצם הזמן עכשיו, בלי שהוא ידע, זה ערב פסח. למה זה קשור לערב פסח? ביאור חמץ על הצלחת. חייבים להשאיר את הצלחת נקייה וחמץ במשהו. זה צריך לא להשאיר פירור אחד. וכמה זמן זה לוקח?
בין דקה ל-20 לדקה ו-50 בערך. זה כזאת כמות, אדם הזה בונה את זה ישר. למה? זה הבחינה שאל תגביל אותי, טוב, הגבלת אותי בקשרות, קיבלתי. צייר ברכות, קיבלתי. עכשיו אתה אומר לי, אתה מגביל אותי גם לאכול במתינות, שמה זה העבודה הכי קשה. לאכול במתינות זה אחד העבודות הכי קשות שיש בחיים. מה שאתה אומר, עכשיו אני חייב לאכול מיד. עכשיו, כשאדם יושב, אם אדם לבד וזה מסתדר, נניח שעכשיו הוא צריך לאכול ב-6. הכל מסתדר, והאוכל מוכן הכל ב-6. אם אתה יכול, תתחיל לאכול ב-6 ו-4 דקות. חכה 4 דקות. תתאפק 4 דקות. בזה אנחנו מחזקים את כוח ההתאפקות שבתוכנו. כל דבר שאדם מרגיש שיש לו רצון, יצר לדבר, מותר. על פי, אני לא מדבר נגד התורה. על פי התורה, תתאפק בתוך הדבר הזה. עכשיו אתה רואה הגלידה פה, אתה רוצה לאכול אותה? יכול להיות, גם זה בריא לך, זה טוב, זה יכול להיות שזה גם מיישב את הדעת, אין בעיה, זה קשר, הכל בסדר. חכה 3 דקות. לגלידה אנחנו לא אומרים 4 דקות. לשניצל אפשר לחכות 4 דקות. גלידה, אם נגיד לעצמנו 4 דקות, לא נחזיק מעמד. אז בוא נלך לכתחילה יותר במתינות. 3 דקות מספיק. 3 דקות מספיק? מה? 3 דקות מספיק? מי שמרגיש שזה קשה, שיוריד את זה ל2 דקות. דקה. העבודה הזאת, היא בונה מאוד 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 את הנפש. כי בלי שאנחנו שמים לב, היצר הרע נכנס בתוכנו בנקודות האלה לפרוץ גדרו של עולם. אל תגביל אותי. אז אם האדם כבר מבין, יש בורא לעולם, אני חייב לאכול אוכל כשר, בסדר. אני חייב לברך, בסדר. עכשיו, איך שאני אוכל, מה, אתה רוצה להגיד לי שסעודה שאני רגיל כל החיים שלי, שניצל וטפחי אדמה ופרוסה וחצי, כמה זמן זה? דקה ו-50, נכון? בדרך כלל. המתונים זה דקה ו-50. עכשיו אתה אומר לי לאכול את זה ב5 דקות, ולאט לאט וכן הלאה. אבל כך נבנה בתוכנו כוח ההתאפקות. בניית כוח ההתאפקות זה אחד הדברים הגדולים ביותר בתיקון היסוד של האדם. הנקודה של כוח ההתאפקות. זה נקרא הגבורות שביסוד. הגבורות שביסוד זה יהיה מחר בלילה. מחר בלילה זה גבורות שביסוד, זה לבנות את הבחינה של כוח ההתאפקות. לכן כתוב שלעתיד לבוא, ורבי צדוק כותב, שלעתיד לבוא כתוב שירושלים תהיה פרוזה בלי חומות. לא יהיה חומות. העניין של חומות ירושלים זה דבר מאוד גבוה. אכילת קודשים זה מגדיר גדרים עד ירידה לפרטים הלכתיים בקדושת ירושלים, העניין של חומת ירושלים. הגמרא דנה אם היה מותר להרחיב את גבולות ירושלים, ואם כן, מה עושים? היה מותר, היו עושים שם טקס שלם, כולל קורבנות וכן הלאה. למה? כי החומה של ירושלים בנתה בעצם את גדרי הקדושה שבמקום. לכן עכשיו חייב להיות חומות ירושלים. יש חומת בית המקדש, חומת הר הבית, חומת ירושלים, שכל מקום במקום מגדיר מהות ועולם רוחני בפני עצמו. עד שמגיעים לזה, היו 2 חומות לירושלים, ויש מחוץ לשתי החומות עוד חומה אחת, החומה השלישית, עד שם הגבול של הקדושה, של ירושלים. החומה השלישית זה הגבול האחרון של זה. שמעתי שזה נמצא באזור תולדות אהרון, שם המקום הזה. אז לעתיד לבוא, שיתבטל היצר רע מן העולם, לא תהיה עבודה. כבר לא יהיה עבודה של התאפקות, כי לא יהיה יצרה למרוד, לתעבוד וכן הלאה. אז רבי צדוק אומר, ולכן יתבטלו חומות ירושלים. ירושלים פרוזה, תשב בלי חומות, הכוונה, ולא לא צריך גבולות. אז רבי צדוק מסביר את זה, כי לא צריך כבר את כוח ההתאפקות. אבל עכשיו זה עבודה מאוד גדולה. עכשיו, אם נסתכל גם כן, התרבות המערבית זה מצרים. היא נלחמת איתנו למעשה. התרבות המערבית, היצרה, כלומר בהתלבשות שלה. אם נשים לב, זה היום כמה שיותר להתענג, אל תגיד לי גבולות, אל תגיד לי אסור וכן הלאה. בסדר, אסור לפגוע בשני. זאת אומרת, אם אני רוצה להרביץ לו, אז זה לא בסדר, כי למחרת הוא ירביץ לי. אבל כל עוד אני לא פוגע בשני, כל המרבה בשגעונות, בפריצת גבולות, הרי זה משובח. נשים לב, זה מהות הדור. זה העניין של כל הפגמים וכל הקלקולים
הבחינה הזאת. אז כל הבחינות האלה, להפוך קבלה לנתינה, לדעת שעיקר, שהמהות של החיות שאנחנו צריכים ורוצים, זה בורא עולם בדרכי התורה, וכוח ההתאפקות, זה שלוש נקודות יסודיות מאוד בתיקון מידת היסוד. עכשיו, היום אנחנו נכנסים לעבודת היסוד, אז זה מהות מאוד עמוקה ופנימית בדבר הזה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.